הכל לטובה. מעשה ברבי עקיבא שהלך בדרך ואיתו חמור ותרנגול. החמור עזר לרבי עקיבא לשאת את מסע הדרך, והתרנגול העיר את רבי עקיבא כשהשמש הייתה עולה ומתחילה לזרוח. גם נר לקח רבי עקיבא כדי להעיר בשעות החשיכה. כשהשמש שקעה וכמעט החשיך היום, ידע רבי עקיבא שעליו להתכונן לשכב לישון. הוא הביט לאופק וראה עיר לא רחוקה. רבי עקיבא מאוד שמח על כך שלא ישן לבדו בלילה. רבי עקיבא מיהר אל העיר, אך כשהגיע אליה גילה להפתעתו שאנשי המקום אינם מוכנים לתת לו מקום לישון. ברגע זה יכול היה רבי עקיבא להרגיש בודד ועצוב. אבל לא. רבי עקיבא האמין שאם לא נותנים לו מקום לישון בעיר הזו, זה לטובה. הוא אמר, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. מה עשה רבי עקיבא? הלך לישון בשדה הקרוב לעיר. לבדו בשדה, הדליק רבי עקיבא את הנר, כדי שיהיה לו מעט אור בתוך החשיכה. היה לנר של רבי עקיבא אור כל כך יפה, עד שנדמה היה שהאיר את כל השדה. אך פתאום קרה דבר מפתיע ומוזר. אריה הגיח מבין העצים ואכל את החמור. מיד לאחר מכן הופיע חתול, כאילו בא לבקר, אך בעצם הוא חיפש ארוחת ערב והוא אכל את התרנגול. רבי עקיבא נותר בלי החמור שעזר לו בדרך, ובלי התרנגול שאהב לקרקר עם זריחת השמש. הביט רבי עקיבא באור היפה של הנר, עד שלפתע החלה לנשב רוח עזה. היא הגיעה אל הנר, קיפתה את אורו, ושאירה עלתה בשדה. רבי עקיבא הסתכל אל תוך השדה החשוך, ושוב ידע, אם זה מה שקורה, זה לטובה. ושוב אמר, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. בבוקר התעורר רבי עקיבא, ונודע לו מה ירה בלילה. באותו לילה, הגיעו חיילים אויבים אל העיר הקרובה ושבו את בני העיר. כן, העיר שתושביה לא נתנו לרבי עקיבא מקום ללון. לו היו מארחים אותו, היה רבי עקיבא נשבע בידי האויב. חשב רבי עקיבא, איזה מזל שאני לא כזה גיבור להילחם באריות, איזה מזל שחתולים אוהבים לאכול תרנגולות, ומזל שאי אפשר לעצור את הרוח. כאילו החמור היה חי, היה נוער. ולו התרנגול היה חי, היה מקרקר. ולו הנר היה דולק, היה מאיר את השדה. ומהרע של החיות והאור של הנר, האויבים היו מגיעים לכאן. השקט והעלתה שמרו על רבי עקיבא. כך הוא ישן בשלווה, וקם עם אור בלב. רבי עקיבא אמר לתלמידיו, זהו מה שהאמנתי ואמרתי, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה.